אהלן, היי. אני סיוון תלמור. אז לשורדים האחרונים, טוב, אני גאה להיות חלק מהערב הזה בתור נכדה לזוג קומוניסטים. סיפור אמיתי, גם סבא וגם סבתא, כך הם הכירו במפלגה הקומוניסטית. אחר כך כל אחד מהם הלך לדרכו שלו, הבינו שלאו דווקא זה הדבר. אבל פועלות כל העולם התאחדו לערב זה. גל ענק של ציפיות, מראות מראות שוב אשליות של...